חברים נכבדים, אנחנו נמצאים בבנק גנים של סברס וקקטוס אחר שתכף אני אסביר. מורנו ורבנו פרופסור חנן אופנהיימר שהכניס לארץ את האבוקדו ואת המנגו ואת הליצ'י ואת האפרסמון, ואז שאלתי למה לא לעשות אותו דבר. יש מאות עצי בר בכל מקומות בעולם שילידים אוכלים אותם ולא יודעים, לא ידועים ולא מוכרים. נסענו לחוץ לארץ, הבאנו לפה 45 מינים של עצי פרי שאוכלים אותם ירידים בארץ מוצאם, והתחלנו לעבוד לנסות לתרבט אותם. מה שיש לנו פה, יש לנו פירות משלושה צבעים. כתום, כמו שאתם מכירים, זה הזן הרגיל שמוכרים בארץ, זנים עם בשר אדום, ויש לנו זנים עם בשר לבן. נתנו ליורם עין גדי זן עם בשר לבן, שכן הוא הכי טעים במבחני טעם. עשינו מבחני טעם, יצא הכי טעים. לא הצליח למכור אפילו פרי אחד, כי אמרו לו, מה, זה לא בשל, זה לבן, מה זה? זה לבן, זה הנה הזן, פה זן לבן. היינו במקסיקו, הייתי המון פעמים במקסיקו, הייתי לפחות 9 פעמים. אני נכנס שם לשוק, רואה גברת מוכרת את הפרי הזה שאתם רואים כאן. סברס רגילים, פזו אחד לקילו. את הפרי הזה, 7 פזוס לקילו. אני שואל אותה, גברת, למה? היא אומרת לי, זה בכלל לא סברס. סבר באמריקה הלטינית נקרא טונה. וזה לא טונה, זה צ'וקונוסטלה. מה זה צ'וקונוסטלה? זה מין בוטני שונה לחלוטין. לא אוכלים את הבשר שלו, חותכים אותו, יש לו קליפה מאוד עבה, עושים ממנה מיץ ושותים אותה כנגד סוכרת טייפ 2. אז זה צמח רפואה ולא צמח שאוכלים את הבשר שלו. דבר שני, שמי שמבשל בשר ורוצה לשפר את הטעם של תבשיל הבשר, מקצץ את הקליפה של הפרי הזה לחתיכות קטנות, מוסיף אותו לתבשיל, ולפי דברי המקסיקאים זה משפר את הטעם. זה צמח רפואה וצמח תבלין.